עבור אנשים רבים בעולם המערבי, החיים החומריים מתנהלים כבור ללא תחתית. לא משנה כמה נקבל, כמה נרוויח, כמה נרכוש, אנחנו נרצה עוד ועוד ולא נדע סוף האמיתי. אשת הדייג מדג הזהב נענשה על זה כהוגן, מה יקרה לנו? שלום לדוקטור אורה גולן ושלום לדורית רוזנפלד. אורה, זה נקרא עודף שפע. מה זה עודף שפע? שפע זה כבר עודף. נכון. תופעת עודף השפע זה כשאנחנו צורכים יותר ממה שאנחנו צריכים, או שאנחנו רוצים לצרוך יותר ממה שאנחנו צריכים, ואז אנחנו כבר לא מעריכים את מה שיש, וכבר לא ברור מהם הצרכים, שזה בא במובן של ביגוד, אוכל, מכשירים, בתים, מכוניות, אין לזה סוף. והכל נמדד לפי, אפילו הכלכלה, הצלחה נמדדת לפי צריכה. כמה יש לי? כל הזמן זה כמה יש לי. בדיוק. כמה ממתקים טוב ליום? כמה טלוויזיות שיהיה לנו בבית? כמה זוגות נעליים זה תקין? מהם הצרכים הבסיסיים שבשבילם בן אדם מקבל חיים שהם ברמת חיים סבירה? וזה גורם להתנהגויות שהן ממש לא תקינות, של לרצות עוד ועוד, וכיתורים ותלונות. את מכירה את האנשים האלה שכל היום מקטרים על בן הזוג, על הילדים, על מערכת החינוך, על מערכת הבריאות, על הכסף, על העבודה, על המדינה. כי זה גם כל הזמן כרוך בהשוואה. הרי לא עשו כל הזמן כמה יש לי, אני כל הזמן משווה כמה יש לי לעומת בדיוק, אחרים. תמיד בדיוק, נראה לי שיש להם יותר. דורית, אני רוצה לשאול אותך, כי את מלמדת בני נוער, את רואה אותם כל הזמן, הם באמת כל כך שונים מהותית ממה שאנחנו היינו? הם שונים מהותית מאיך שאנחנו היינו, כי הם מחונכים אחרת. כלומר, הם בסך הכל בבואה של איך שאנחנו מתנהגים, והם בבואה של הערכים שלנו. בדיחה. אנחנו מרעיפים אליהם באמת כל כך הרבה, ובעצם את אומרת, אנחנו פה עושים את החטא הגדול. לחלוטין. אנחנו פינקנו אותם, אנחנו מאמיסים אליהם. לחלוטין. כל הסיפור של חינוך או של מנהיגות הורית, יושבת על דוגמה אישית ועל ערכים שאנחנו מבטאים בהתנהגות שלנו. אם אני נכנסת לאוטו כדי להסיע את הילדים שלי, ודבר ראשון אני מדליקה את המזגן, מבלי לבדוק קודם אם אני יכולה לשאת חום בינוני, אז אני בעצם אומרת להם שיחפשו את הנוחות, שיחפשו את השפע, שיחפשו את הצריכה. ויש לי ככה בדיחה קטנה שסיפרה לי לקוחה אתמול על אדם מבוגר שנשוי 60 שנה, ויושב עם אדם צעיר לשיחה. והאדם הצעיר שואל אותו, תגיד לי, איך זה להיות נשוי 60 שנה לאותה אישה? אז אומר לו אדם המבוגר, תשמע, אני מדור אחר. אני מדור שכשדברים היו מתקלקלים, היינו מתקנים אותם ולא מחליפים אותם, וזאת כל התורה ככה, באמת בהומור, אבל עם המון משקל. אורה, באמת את אומרת שאת מודאגת מהמבוגרים שהם יהפכו להיות. נכון, בדיוק, מכיוון שזה תהליך שבסופו של דבר מתגלגל. תחשבי על זה, כשתינוק נולד, הוא לא חושב ש... זאת אומרת, ברור לו שהוא צריך להתאמץ. הוא צריך להתאמץ לנוק, הוא צריך לזחול, לנוע, להשיג את הדברים. כשילד מתחיל לקבל את הצרכים, ברור שההורים צריכים לספק לילדים את הצרכים. רגע, אורה, זה לא שילד נולד והוא ישר חייב את התמונות הצבעוניות האלה מסביב, בעגלה? לא, הילד שהוא נולד... חשבתי שזה... הילד שהוא נולד... הוא יודע שהוא צריך להתאמץ. בשביל לשרוד, הוא צריך להתאמץ. את יודעת כמה מאמץ זה יניקה? אם תסתכלו על תינוק שהוא יונק, כמה הוא מזיע, איך רואים את כל המאמץ של השרירים, בשביל לזחול, בשביל ללכת, כל דבר, בשביל לרכב על אופניים, כל דבר אתה צריך להתאמץ. אבל כשאתה מקבל מעבר לצרכים שלך, למעשה, אתה מתחיל להיות טיפוס לא מרוצה. קושי בתחיית סיפוקים, אתה לא רואה את הצרכים של האחר, רק אתה רוצה. ולמעשה, המעניין הוא שכשבן אדם נמצא בעודף שפע, הדגש שהוא שם עליו זה על החוסר, לא על מה שיש לו, במקום ליהנות ממה שיש, כל עוד יש, כי כולנו פה זמניים וכל מה שיש כאן הוא זמני, אז למעשה שמים דגש על החוסר. אני באמת רוצה אבל לשאול את שתיכן, כי זה נשמע נורא קודר, אבל בסוף אנחנו חיים בתרבות ובחברה של שפע, מה אנחנו אמורים לעשות, איך אנחנו כהורים יכולים למתן את זה? הרי הכל נמצא שם. אני רוצה להגיד משהו על הקודר, כי כשמדברים על תרבות צריכה, צריכים להיות ככה קצת יותר עדינים וזהירים. סך הכל אנחנו נמצאים בתקופה של איזה היקסמות ואיזה בלבול מכל השפע שטכנולוגיה
מרעיפה עלינו. ככה האדם המערבי מאוד נהנה גם מהשליטה שלו באקלים וגם מהשליטה שלו בנוחות, בנוחות החיים שלו. כמו שאורה אמרה, אנחנו מתפתחים דרך מאמץ. אנחנו כמלים כשאנחנו לא מתאמצים. אז זאת אומרת לתת להם מאמץ, לאתגר אותם, להגיד להם לא, להגיד להם עוד כמה זמן, להגיד להם תעבדו וזה יקרה. אבל זה רק אנחנו. זה רק אנחנו. אפילו במקום לומר לילד, אתה חכם, אתה מוצלח, תגיד לו, אתה יכול, אם תתאמץ אתה יכול להשיג. זאת אומרת, רק אפילו המלל, האופן שבו אנחנו מדברים, שהמסר שאנחנו אומרים, אתה יכול להשיג אם אתה תתאמץ, אם אתה תשקיע אתה יכול להשיג, זה ביכולות שלך. במקום להביא להם את הפתרונות, לתת להם את האפשרות למצוא את הפתרונות, לתת להם את האפשרות לעשות את הטעויות, לתת לנו את האפשרות לעשות את הטעויות. תינוק, אין לו בעיה עם זה שהוא נכשל או שהוא טועה. ברגע שאנחנו נותנים את האפשרות לעשות את הטעויות, אז אנחנו למעשה מלמדים אותם להתאמץ, להשיג, כלומר, לבחון גם את ההישגים. את אומרת, יש פה עוד פידבקים חיוביים שבאמת יוצרים ילד גם אגוצנטרי, גם לא יודע להיכשל, גם לא יודע לבנות את עצמו מכישלון להצלחה. וגם עובד על תגמולים. יש ניסוי מאוד מעניין. נכון, הם כל הזמן עם מסע ומתן, זה נכון. תגמולים חיצוניים. יש ניסוי מאוד מעניין, הוא אנטיקה, אבל הוא נכון גם להיום. לקחו קבוצה של ילדים שהאהבה שלהם, הפאשן שלהם זה לצייר, ילדי יסודי. וחילקו אותם לשתי קבוצות רנדומליות לחלוטין, והכניסו אותם לשתי כיתות, ובכל כיתה היו חומרי ציור שילד שאוהב לצייר רק יכול לחלום עליהם. ונתנו להם הוראות שונות. לקבוצה אחת אמרו, אתם יכולים לצייר כאהבת נפשכם שעה, ולקחת את כל הציורים הביתה. ולקבוצה השנייה אמרו, אתם יכולים לצייר כאהבת נפשכם שעה, אתם תיקחו את כל הציורים הביתה, ואתם תקבלו ממתק על כל ציור שאתם תעשו. ואחרי שבועיים הזמינו אותם שוב, ולקבוצה הראשונה אמרו את אותה הנחיה, ולקבוצה השנייה אמרו את אותה הנחיה, אתם יכולים לצייר כמה שאתם רוצים. ומה הילדים בקבוצה השנייה שאלו, מן הסתם? נו. מה נקבל הפעם? כלומר, וואנס נתת ממתק, תמיד תידרש לתת. יש לי דוגמה גם כן מאוד דומה, שכשבאים אלינו ילדים קטנים לטיפול, אז אנחנו מציעים להם מדבקות, ולפעמים טעות נפוצה שאני רואה שעושה אחת המטפלות, זה שהיא מוציאה את כל הספרים של המדבקות, ואז הילד עומד כולו, עובד עצות, מה אני אעשה, ואם אני אקח את זה, אני אפסיד את זה. אבל אם אנחנו רק מוציאים דף אחד, ומזה הוא צריך לבחור, אז הוא הרבה יותר מאושר ממה שיש לו. ובאמת טעות נפוצה זה לאלה שסובלים מעודף שפע, זה לתת להם יותר כדי לנסות לרצות אותם יותר, ואז הם נכנסים למעשה ליותר מצוקה. תודה רבה לכם, יש פה עצות שימושיות. תודה לדוקטור אורה גולן ולדורית רוזנפלד. תודה רבה.